כבוד שר הביטחון, מר משה בוגי יעלון, כבוד הרמטכ"ל, מר איזנקוט, כבוד הרב הראשי לצה"ל, הרב רפי פרץ, רב הכותל, כבוד הקדושים, הרב רבינוביץ, כבוד המשפחות השכולות, קהל קדוש, מוריי ורבותיי. קודם כל אני רוצה לברך את היוזמה החשובה הזו לתרום ספרי תורה, את ארגון יד לבנים ואת כל הנדיבים אשר בעם מכל רחבי העולם, הקהילות הקדושות ומכללם אלו שיזמו את הדברים, הקהילה הקדושה בטורונטו וקנדה עם הרבנים שלהם, שהם יזמו את התרומה של ספרי התורה ולמין נשמתם של כל חללי מערכות ישראל. אין דבר יותר חשוב, מוריי ורבותיי, מאשר לתרום את ספרי התורה יהיה לעילוי נשמתם של כל החללים של מערכות ישראל. אין אומת ישראל אומה אלא בתורותיה. כך אמר רב סעדיה גאון לפני כ-1,000 שנים. היחידויות שלנו, מה שאנחנו מיוחדים בעם ישראל, זה על ידי התורה הקדושה. ברוך אלוקינו שבראנו לכבודו והבטילנו מן הטועים וחיי עולם נטע בתוכנו ותלנו את תורתו ותורת אמת. זה מה שמייחד את עם ישראל, התורה הקדושה. לכן, דבר חשוב שהם עשו, שתורים את ספרי תורה למקומות של יד לבנים, שישבו ויקראו בזה, וזה יהיה עילוי גדול לנשמתם של החללים. נאמר בתורה, תורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב. בגמרא ברכות נ"ז כתוב, אל תקרא מורשה אלא מאורסה. דימו את זה רבותינו מחז"ל כמו חתן וכלה, מאורסים. אל תקרא מורשה, אלא מאורסה. אנחנו כביכול החתן, והתורה הקדושה היא כמו כלה בשבילנו. מוריי ורבותיי, האם ראיתם פעם חתן שמתחתן עם כלה שהוא לא מכיר אותה? או שהכלה לא מכירה את החתן? אין דבר כזה. זה גם אסור על פי התורה שלנו. כתוב בגמרא בקידושין ל"א, אסור לאדם לקדש את האישה עד שיראנה. אז צריכים, החתן מכיר את הכלה, הכלה מכירה את החתן, אחר כך מתחתנים. אם הגמרא מדמה את התורה כמו כלה בשבילנו, אנחנו צריכים להכיר את התורה. זה לא ייתכן שעם ישראל, העם היהודי, לא יכיר את הדבר החשוב ביותר שיש לו, שזה התורה הקדושה. כי הם חיינו ואורך ימינו ובהם נהגי יומם ולילה. זה מה שמאחד אותנו, זה מה ששומר עלינו, התורה הקדושה. יש בספר מחזור ויטרי, לפני קרוב ל-1,000 שנים. הוא כותב, בשמיים למעלה, לפני הקדוש ברוך הוא בורא העולם, יש כביכול 7 שורות. בשורה הראשונה, מי יושב? כל הכבוד, לא הרבנים ולא השרים, חברי כנסת. מי יושב בשורה הראשונה? אלו שנהרגו על קידוש השם בגלל שהם יהודים. הקדוש ברוך הוא מושיב אותם בשורה הראשונה לפניו. אחר כך שורה שנייה, שלישית ושביעית וכו'. זה החשיבות של אותם שמסרו את נפשם על קידוש השם ונהרגו במלחמות השם. אין ספק שהקריאה בתורה שיקראו בתוך ספרי התורה האלו, ודאי שיקראו בהם, לא יעשו את זה וישם בארון במצרים, אלא שישתמשו בזה ויקראו בזה, זה יהיה עילוי גדול מאוד לנשמה של הנפטרים האלו. יהי רצון שתהיה נשמתם צרורה בצרור החיים, ונזכה כולנו לתחיית המתים במהרה, ובא לציון גואל, ובוא משיח צדקנו, נזכה לגאולה השלמה, אמן כן יהי רצון. תודה.